באתר מדרג מדורגים אופטומטריסטים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. אהלן, אני מאיר ואני אופטומטריסט, ועכשיו אנחנו נדבר על איך להרכיב עדשות מגע. למעשה, כדי להרכיב עדשות מגע, אף על פי שאנחנו יכולים למצוא אותם בכל סופר כיום ולרכוש אותם בלי בדיקה ובלי אבחון, ההמלצה הגורפת היא חד משמעית להיבדק על ידי מומחה כדי לדעת אם בכלל אנחנו יכולים להרכיב עדשות מגע ואיזה סוג של עדשות מגע אנחנו יכולים להרכיב. יש המון המון סוגים של עדשות מגע, מעדשות קשות ועד עדשות רכות ועדשות יומיות וחודשיות, ובעלי כימור שונה ומבנה שונה, אחוז מים שונה, סוג של פלסטיק קצת שונה וכן הלאה. את כל הדברים האלה המומחה צריך לדעת איזה סוג יתאים לכם הכי הרבה, ולכן הוא יעשה את ההתאמה בצורה הטובה ביותר. להרכיב עדשות מגע בלי אבחון מוקדם זה למעשה גובל בחוסר אחריות, כי יכולים להיות נזקים מהרכבה לא נכונה, ובמקרי קיצון גם להגיע לבית חולים ולאבד את העין בגלל בעיקר זיהומים שקורים ונדבקים לעדשות המגע. יש לנו מספר סוגים של עדשות מגע, יש לנו עדשות קשות ויש לנו עדשות רכות ויומיות וחודשיות, כולם עשויות מפלסטיק היום. אנחנו לא מייצרים עדשות מזכוכית בימים אלו, ולכן ההבדלים הם קצת בסוג הפלסטיק, אבל כולם פולימר פחות או יותר דומה של פלסטיק, עם קצת יותר סיליקונים או פלואור קצת, אבל פחות או יותר מדובר באותו פלסטיק. ההבדל בין עדשות קשות לעדשות רכות הוא בסך הכל שעדשות רכות מכילות גם נוזלים, מכילות מים. עדשות קשות זה אותו פלסטיק שלא מכיל מים. עדשות יומיות למעשה הן מיועדות להרכבה יומית, שבסוף היום אנחנו זורקים את העדשה לפח, והן בתחלופה גבוהה, ולכן מבחינה סטטיסטית הסיכוי לזיהומים ולבעיות עם עדשות המגע האלה הן יותר קטנות. ככל שאורך ההרכבה הוא יותר ארוך של עדשות המגע, נניח עדשות חודשיות או תלת חודשיות, בעדשות כאלה אנחנו חייבים להסיר אותם בכל יום, לנקות אותם היטב לפי הוראות של המומחה שמטפל בכם, ולמחרת בבוקר שוב להרכיב אותם, ולזרוק אותם רק אחרי חודש או שלושה חודשים בהתאם לסוג עדשות המגע. לכן סטטיסטית אנחנו עלולים למצוא יותר סיבוכים בעדשות מהסוג הזה בהשוואה לעדשות היומיות. אז למי עדשות בעצם מתאימות? עדשות מגע, ובאיזה גיל אפשר להתחיל להרכיב אותן? אז באותן שאלות למעשה רק המומחה יכול לענות עליהן, כי זה לא תשובה גורפת. ניתן להרכיב עדשות מגע בעצם אפילו תינוקות מרכיבים עדשות מגע, אם יש צורך רפואי לכך. ויש הרבה מקרים שבאמת יש צורך רפואי, לדוגמה, במצב של קטרקט מולד אצל תינוק, לאחר הניתוח שהוא עובר והוצאת הקטרקט, הוא צריך לראות, ואז אנחנו נתאים לו עדשות מגע ייעודיות לנושא הזה. אז למעשה בכל גיל ניתן להרכיב עדשות מגע, אבל אנחנו בדרך כלל כשאנחנו שומעים על עדשות מגע, אנחנו מתייחסים לעניין של נוחות ואסתטיקה שמגיע החל מגיל ההתבגרות ואילך, ופחות לצרכים רפואיים שמדובר בילדים קטנים. ולכן גם שם השאלה היא קצת מורכבת, כי יכול להיות שיהיה אדם אחד בגיל מאוד צעיר שאני אאפשר לו להרכיב עדשות מגע, ויכול להיות שיהיה אדם בן 32 שאני אגיד לו, היי, עדשות מגע מבחינתך מחוץ לתחום, בהתאם לתנאי השימוש שלו. אם הוא משתמש כל היום בידיים מלוכלכות כי הוא אינסטלטור ונוטה לשפשף את העיניים בידיים מלוכלכות וכולי, הוא לא קנדידט או מועמד טוב להרכבת עדשות מגע. אבל אם מדובר בבחורה בת 13 שהיא מאוד אחראית ומאוד נקייה ודואגת להקפיד על ניקיון לפני הרכבת עדשות מגע, לשטוף ידיים בסבון, ולאחר העשרה, ולפני העשרה של עדשות מגע לשטוף ידיים בסבון ולהשתמש בחומרים ולהקפיד לנקות אותם כפי שהמומחה מורה לה, אז אין שום בעיה גם בגיל 13 להרכיב עדשות מגע. אז בסיכומו של דבר, ההרכבה של עדשות המגע בהתאם לגיל היא תלויה במשתמש ולא תלויה אך ורק בגיל. אז כפי שאמרנו, עדשות מגע זה דבר שיכול להיות נהדר אם משלבים אותו בהרכבה מדי פעם בסמוך למשקפיים, יחד עם משקפיים. אנחנו לא מרכיבים עדשות מגע מהבוקר עד הלילה, אנחנו צריכים לתת מנוחה לעיניים, ולכן בדרך כלל נהוג כשמגיעים הביתה להסיר את עדשות המגע ולעבור למשקפיים. אז זה הכלל הראשון. מה עוד אסור לעשות עם עדשות מגע? למשל, לישון עם עדשות מגע אסור.
כמו שאמרנו, הסיכון שאנחנו מפחדים ממנו הכי הרבה בעדשות מגע, זה זיהומים. בקטריות, וירוסים, וחס וחלילה פטריות שעלולים להיצמד לעדשות המגע ולהתרבות שם, ולגרום לנו נזקים קשים לקרנית ולעין. ולכן אנחנו לא נרכיב את עדשות המגע גם בלילה, שאז בעצם אין דמעות ששוטפות את העין, ואין מצמוצים, ואין תחלופה של חמצן, ולכן אנחנו בלילה באיסור חמור לא נרכיב את עדשות המגע. ואותו הדבר לגבי כניסה למעיינות, לבריכות, ים, המקומות האלה מזוהמים מאוד, ואנחנו לא רוצים שיתיישבו לנו חיידקים בתוך העדשה, ולכן אנחנו, לפני שאנחנו ניכנס לבריכה ולים, אנחנו נסיר את עדשות המגע, ועדיף להשתמש במשקפת שחייה יהודית במקום עדשות מגע במקרים האלו. אז האם יכול להיות תופעות לוואי? פחות, יותר נקרא לזה סיבוכים. כי יש לנו כל מיני תקלות שעלולות לקרות בהרכבת עדשות מגע. כמו שאמרנו, זיהומים בראש ובראשונה, שאנחנו רוצים להימנע מזה, אבל גם דברים שהם מהווים סכנה מיידית לעין. למשל, הגוף יכול לפתח, או העין יכולה לפתח, מעין אלרגיה לעדשות המגע, לחומר גלם שממנו עשויה עדשת המגע. ואז העין באמת יהיה קצת אדומה וצורבת, ויהיה דמעת, וחוסר נוחות בעין. אז כן יכולים להיות כל מיני סיבוכים בהרכבת עדשות מגע, ולכן מלבד בדיקת ההתאמה הראשונית של האופטומטריסט, חייב להיות גם מעקב לכל מי שמרכיב עדשות מגע, כי הדברים שנעשים ונבדקים בבדיקה הראשונית, יכולים להשתנות במעקב ובביקורות כשאנחנו נראה את האופטומטריסט בפעם השנייה והשלישית. ולכן מומלץ לפחות אחת לחצי שנה לראות אופטומטריסט לכל מי שמרכיב עדשות מגע, כדי להימנע מסיבוכים. איך מתבצעת התאמת עדשות המגע? ההתאמה עצמה מבוצעת על ידי המומחה, על ידי האופטומטריסט, שבודק מספר גורמים ומספר פרמטרים. האחד זה באמת מה עוצמת העדשה שצריך להתאים. הדבר השני, באמת לראות את המבנה של העין, כדי לראות שהוא מתאים את מבנה העדשה המתאים. אנחנו נרצה לבצע גם צילומים של הקרנית, כדי לראות את המבנה של הקרנית, ולשים את העדשה הטובה ביותר. אחרי שביצענו את כל הבדיקות האלו, אנחנו בעצם נזמין את העדשות המתאימות ונלמד את המטופל איך להרכיב ואיך להסיר אותם. אנחנו נדריך אותו בכל הכללים של עשה ואל תעשה באשר לעדשות המגע. נסביר לו איך לנקות אותם ואיך לשמור על היגיינה. ולאחר מכן, אחרי שהוא ילמד בעצמו ויתנסה בעצמו בהרכבת העדשות והוצאת העדשות, אנחנו נשלח אותו הביתה להתנסות. לאחר שהוא יתנסה בעדשות, אנחנו נרצה שהוא יגיע בחלוף כשבוע עם עדשות המגע בעיניים, ואנחנו נרצה לראות פעם נוספת, לראות האם העין מאדימה, האם נוח לו שייתן לנו משוב, האם הוא רואה היטב, האם יש חוסר נוחות אולי בראייה מקרוב. את כל הדברים האלה אנחנו נרצה לראות בביקורת. לאחר הביקורת אנחנו נאשש האם העדשות שהתאמנו לו הן אכן מתאימות, או שצריך אולי להחליף אותן. ולכן, התאמת עדשות המגע והרכבתן, זה לא תהליך של רגע אחד, הוא תהליך מתמשך וחשוב לשמור על כל השלבים בתהליך הזה כדי שההתאמה תהיה מוצלחת וטובה לטובת הפציינט. באתר מדרג מדורגים אופטומטריסטים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.